שלום לכולם, כאן דודו אהרון, ברוכים הבאים לצילומי השער שלי בפנאי פלוס. עוד שבת של כדורגל, ניצחון, הפסד ואכזבות. זו לא הפעם הראשונה וגם לא השנייה שדודו אהרון מצטלם לשער של פנאי פלוס, אבל השער הנוכחי הוא לא בזכות הקריירה המצליחה שלו כזמר, אלא דווקא בגלל התחביב מספר אחד שלו. הפעם זה כדורגל, אהבה השנייה שלי. היה לך בחיים איזושהי מחשבה להיות שחקן כדורגל? כן, הייתי שחקן פעיל עד גיל 16. איפה? בקריית עקרון. עד שמאמן, תפסתי בצד, אמר לי דודו, נראה לי שכישורי המוזיקה שלך עולים בכמה דרגות על כישורי המשחק שלך. אמנם קריירת הכדורגל שלו נקטעה באיבה, אבל זה לא אומר שהוא ויתר על ההתרוצצות במגרש. בין ההופעות על הבמות הוא גם מוצא זמן לשחק עם החברים. כדורגל אנחנו משחקים פעם בשבוע, יש לנו ליגה משלנו, ושם אני פורק, אתה יודע, את כל המתחים שיש לי במהלך השבוע. מתייחסים אחרת לדודו אהרון השחקן כדורגל כשהוא מגיע, או... לא עושים לי הנחות. ההפך, להפך. נכנסים, גליצ'ים, הכל, גם שברתי רגל. מתי? לפני 7 שנים. אם קיוויתם לגלות את דודו יושב לידכם ביציע ומעודד את הקבוצה שלו, אז נאלץ לאכזב אתכם רוב הסיכויים שזה לא הולך לקרות. בשנים האחרונות לא יוצא לי, אני מעדיף להישאר בבית, אני רואה את הקורסה הכי שרוף שיש. וכשאני מגיע למגרש, אז אתה יודע, זה להצטלם עם כל האוהדים באהבה, כן? ואז יוצא שאני לא רואה את הגולים בכלל, כי מישהו ביקש ממני לעשות ברכה לבת מצווה. אז אני מעדיף להישאר בבית. אז תרים אותה ידיים, יאללה! מי שעוקב קצת אחרי דודו, יודע שכמו רוב חובבי הכדורגל, יש לו קבוצה אחת אחרי הוא הולך באש ובמים. ביתר ירושלים, קבוצה שבשנים האחרונות יצאה לאוהדים של השם קצת בעייתי, אחרי לא מעט הקריאות אלימות וגזעניות, בהם היו מעורבים. דודו כמובן נחלץ להגן על שמם הטוב. אני חושב שעושים עוול גדול מאוד מאוד מאוד, מכלילים את כל אוהדי ביתר ירושלים, ואני כאן כדי למגר את התופעה הזאת ולהגיד לתקשורת שהתייחסו בצורה ראויה ועניינית וישרה לכלל אוהדי ביתר ירושלים. אז מה זה כל מה שאנחנו רואים? אתה יודע, כל מיני גילויי גזענות וכאלה צעקות בקהל, ואם זה אלימות אחרי משחק? אז אני אגיד לך, קודם כל זה קיים בכל קבוצות כדורגל, רק שביתר ואוהדי ביתר זה כנראה סקסי לתקשורת, אז מסקרים את זה. אם אתה מתייחס אל הפמיליה, לא מסקרים את כל העזרה שהם עושים לזולת. אני מקבל מהם במהלך השבוע, אם אני יכול להתנדב לילד שבקשיים כלכליים ואין לו איך לקיים בר מצווה, ואת זה לא מראים בתקשורת, כי זה לא סקסי. תראה, אז אני מתעצבן. אז בואו נרגיע את העניינים ונעבור לנושא הרבה יותר נחמד ולבבי. בינואר האחרון, דודו ואשתו נטלי הפכו להורים בפעם הראשונה לבת בשם רנה. לא מזמן התחתנתם, הפכתם להורים. איך כל השינוי הזה? שינוי מבורך. חבל שלא עשיתי את זה שנים אחורה. רנה, הילדה המקסימה שלנו, הכניסה לנו אושר, שבאמת, אם חשבתי שידעתי מהו אושר בחיים שלי, אז כנראה שטעיתי. זה הפסגה, זה היה אברסט. מה היא עושה בשלב הזה? מה היא עושה? היא מתופפת על סירי ג'חנון עכשיו. שנתת לי אותה